את הקורס הזה נקרא שלוש הדרכים העיקריות, וכתב אותו איש, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לו איש, ישות גדולה שנקראת ג'טסון קאפה. וג'טסון קאפה היה חכם שחי בין השנים 1357 ל-1419 בטיבט. ודיברנו עליו הרבה בשיעור הראשון והשני, על מעלותיו, ואנחנו רק נזכיר שהוא הגדולה שלו נמדדה בהרבה מאוד מובנים, הוא כתב הרבה מאוד כתבים, מעל 10,000 דפים, שזה המון גם לבין מערבים, אז תחשבו שהוא חרט את זה בעץ, והוא לא חי הרבה מאות שנים, ובשנים שהוא חי, לא כל השנים הוא כתב, כי מחצית בחייו הוא בילה בריטריטים, במדיטציה, וחלק מזה בלימוד, אז זה באמת מופלא, ואנחנו אומרים שכנראה שהדרך היחידה שהייתה זה שבאמת הוא קיבל את זה אולי בשפה שלנו היום כמו בתקשור, הוא תקשר ישירות עם דמות שהזכרנו שנקראת מנג'וסרי, ומנג'וסרי הוא בעצם הייצוג של החוכמה, של הבודה, החלק של החוכמה של הבודה. והוא כתב הרבה מאוד לימוד, ואנחנו נפגוש את זה הרבה מאוד בלימודים, וכולל בקורס הבא, שזה הקורס על המדיטציה. אנחנו גם שם לומדים טקסט נוסף שלו. אז אנחנו עוד נדבר עליו רבות, על ג'טסון קאפה. ג'טסון קאפה גם ייסד את המסורת של הגלוקפה, יש 4 זרמים בבודהיזם הטיבטי, אחד מהם זה של הגלוקפה, ודלאי למה שייך לזה, ובעצם הדלאי למה הראשון היה תלמיד של ג'טסון קאפה. אז כשהיום אנחנו מסתכלים על הדלאי למה 14, אז הגלגול הראשון שלו היה תלמיד של ג'טסון קאפה. כך שאתם יכולים כל הזמן לראות שהמסורת היא בעצם מסורת שנשמרת מאב לבן, ממורה לתלמיד. שלושת הדרכים העיקריות זה טקסט מעניין, הוא נכתב בעצם לתלמיד שלו, תלמיד שבזמנו תלמידים היו באים למורה ואומרים מה אני יכול לעשות עבורך. אז התרגיל הראשון היה לך תקים 108 מנזרים. ואחרי זה נדבר איתך. אז הוא הלך להקים במזרח טיבט 108 מנזרים, אבל הוא נורא התגעגע למורה שלו, והוא אמר לו, איך עליי לתרגל, ואף אחד פה לא מבין שום דבר, ואתם יודעים, הם היו רואי יק, אז הוא שלח לו איגרת, והאיגרת הזאת זה שלושת הדרכים העיקריות, שעליהם אנחנו נדבר, ובעצם הוא פורס את כל מה שמתרגל צריך לדעת, כדי להגיע לאן, להגיע להערה, להשתחרר מסבל. וחשבתי על המושג הזה של להגיע להערה בהקשר שיש אנשים שאומרים הערה זה משהו שהוא נורא רחוק לי, הוא משהו שהוא מושג נורא מופשט לי, אני לא יודע בדיוק איך להכיל אותו. אוקיי, יש איזשהו רעיון נחמד של הערה, אבל הוא רחוק לי. אז מי שרוצה כתחנת ביניים יכול להסתכל על להחליף לזמן מסוים את המושג של הערה בלהיות אדם טוב. פשוט להיות אדם טוב. מה הם שלושת הדרכים שאם אני אצעד בהם, לאורכם זה יהפוך אותי להיות אדם טוב. אוקיי? ואני חושב שכולנו יכולים להתחבר למקום הזה של להיות אדם טוב. עכשיו, מי שיהיה אדם מאוד מאוד טוב, אני חושב שכבר הוא יבין מה זה הערה. אבל זה בסדר בתור תחנת ביניים, כדי לחבר אתכם למשהו שהוא אולי יותר פרקטי. עכשיו, אני גם משתדל כמה שיותר היום בשיעור חזרה, אחרי שלימדנו את הלימוד המפורט, באמת לראות איפה אפשר לחבר את זה לחיי היום-יום. כי הלימוד הזה, המטרה שלו הוא לחבר את זה, להיכנס לנו לחיים, אוקיי? להפוך לנו את החיים לטובים יותר. זה לא איזושהי פילוסופיה, איזשהו רעיון, אלא אני חושב שמה שישמור עליכם בדרך זה שאתם תראו שזה משפיע על החיים וזה עובד, אוקיי? ומתרגלים שזה קורה להם, אז יש להם מוטיבציה לבוא לעוד שיעור. ומתרגל שהוא קיבל איזשהם תובנות, מעניינות, פילוסופיות, זה מחזיק יחסית מעט זמן. אולי אפילו 3 שנים, אבל זה נגמר. די הגיוני, לא? אם אתה רואה שזה עובד לך לחיים, אז אתה רוצה לקבל מזה עוד. אז